Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to סבתא. Happy birthday to you. היום יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. יום הולדת לסבתא. יום הולדת שמח. What you wish to סבתא? How do you say wish in Hebrew? אני מאחל לך. אני מאחל לך שתהיי טובה ויהיה לך המון כסף. מה את מאחלת לסבתא? שהיא טובה ואני אוהבת אותה. שיקה? שיקה ירדני? מזל טוב אמא, סבתא, אוהבים אותך, עד 120.